האם מותר לבני זוג לגלות חיבה זו לזה וזה לזו ברבים? ברבים. גילוי חיבה בין בני זוג ברבים, או בתמונה על הקיר, או בסרט, או ב... איך קוראים? וואטסאפ, וכן הלאה וכן הלאה. כפי שהרבה נוהגים לעשות את זה, כדי להודיע לכולם שיש ביניהם אהבה ואחווה ושלום ורעות. אנחנו שמחים מאוד שיש אהבה ואחווה ושלום ורעות, אבל יש דבר כזה בחיים, שזה נקרא חיים אישיים. ולא כל דבר צריך להכריז ברבים. זה לא מעניין אף אחד. צריך לפעמים קצת צניעות, קצת איפוק. כתוב בפירוש בפוסקים שאסור שבין איש ואשתו יהיה גילוי חיבה לפני מישהו זר. כי הוא רואה את זה ועלול להסתבך ונשמרת מכל דבר רע ועלול להסתבך ב... ולא תתור על אבכם הרי עיניכם, הרי זה אסור. זה גמרא, זה בשולחן ערוך ברמה וגם בקיסור שולחן ערוך, זה אסור. ו... אפילו כתוב לא לדבר עם אשתו ברשות הרבים, כי לא כל אחד בקיא בקרובותם. איך הוא יכול לדעת שזו אשתו? איך הוא יכול לדעת שהוא לא מדבר עם אישה אחרת? זה מדין אחר. אבל הלוואי וזו יהיה הבעיה בדורנו, שאדם מדבר עם אשתו ברשות הרבים. חסידי גור הם מאוד מחמירים. אפילו איש הולך עם אשתו ברחוב, האיש הולך קדימה, אישה אחורה, כמה מטרים. אבל זה כבר חומרה. אבל לא לדבר זה דין. אבל זה נושא משיק לענייננו. ענייננו זה גילוי חיבה. והוא הדין בחתונה, שמצטלמים ככה, ודיברנו על זה פעם, ככה וככה וככה וככה. זה לא צנוע, כל הדברים האלה. אז מה? אז יסתדרו, נו. לא נחשפים ככה בפני הצלם. יש אומרים, הצלם בביד את תריד, כמו רופא. מה זה קשור לרופא? הרופא, הוא צריך לטפל במחלה. אז הוא מוטרד במחלה, אז הוא לא חושב על היופי של הגוף. אבל הצלם, מה שמעניין אותו זה היופי, זה לא המחלה. בביד את תריד, בביד את זה היופי, שזה יצא תמונה הכי יפה שבעולם. אז איפה יש בזה היתר לצלם, לצלם דברים לא צנועים וכולו. שאפילו אחד אמר, מותר ספר. בשביל אישה, בעביד את התאריד. וסוף זה שטויות. הרי הוא עסוק הוא טרוד בעבודתו. עבודתו זה היופי של השיער. זה לא רופא שמרפא איזה פצע בראש, אז לא שם לב לשיער. אלא מה? מה נעשה? העניינים של צניעות, הם מאוד מאוד התקלקלו, והולכים ומתקלקלים ומתקלקלים. כשדברים מתקלקלים בחברה, הם גם מתקלקלים אצל אנשים ירי שמיים. כי הכל קשור. אנשים מושפעים אחד על ידי השני. גם מושפעים על ידי מה שרואים, באופן מודע או לא מודע,
וגם מושפעים בסוד חיבור הנשמות, שקלקול שיש בנשמה אחת מקלקל את כל הנשמות. וכמובן, תיקון שיש בנשמה אחת מתקן כל הנשמות. ותיקון שיש אצל אדם אחד, זה גם מקרים וגלוי על אחרים. יש השפעה. אדם לא חי באי. רמב"ם הלכות דעות פרק ו' הלכה א', דרכו של אדם להיות מושפע על ידי חבריו וכו' וכו'. ולכן, כיוון שהצניעות היא הולכת ויורדת פלאים, ונשים מראות שמיים, לבושות היום, כמו שאישה פשוטה לא הייתה מעיזה להתלבש לפני 50 שנה. קל וחומר 100 שנה, זה בצורה מגעילה, וכל ההתנהגות הזאת, אז זה משפיע גם על אנשים. ירא שמיים. פעם סיפרתי על הסופר ויקטור הוגו, צרפתי, נואף, אבל הוא כותב לרוסתו, הלכנו ברחוב, והיה בוץ ברחוב, והיא הלכה עם חצאית ארוכה, משפשפת רצפה, הרימה את החצאית, כמה, לא יודע, 10 סנטימטר, הוא אומר, אני מצטער, אני לא יכול לראות את זה, זה לא צנוע, את לא יודעת מה? את חושבת שהגברים ברחוב לא שמים לב לזה? אני מבקש ממך שלא תעשי את זה יותר. הצניעות היא יותר חשובה מהבוץ על החצאית. אני לא רוצה שאצטרך לתת סטירה לגבר שיסתכן. זה ויקטור הוגו, הגוי הנואף. נואף זה משהו אחר, אבל ברחוב להתנהג בצורה כזאת, הוא לא יעשה. מה... הדברים מקולקלים בדור שלנו. לכן, אני זוכר, כשהייתי ילד, הבנות בבני עקיבא הלכו יותר צנוע מאשר עכשיו נשים צדיקות וכו' וכו'. ולכן, מושפעים. אין מה לעשות, אומר הנביא, כולנו חטאנו. כלומר, כולנו רש"י, גם הנביאים. גם הנביא, הוא לא יכול לחמוק מן ההשפעה. הפסוקים שמביא הרמב״ם, שאדם נמשך אחר רעיו וחבריו, אחד מהפסוקים זה, מי ייתן לי מלון אורחים במדבר. אני לא יכול לגור עם אנשים כאלה, אומר ירמיהו. אני רוצה, הלוואי, הייתי יכול לגור במדבר. כמובן, הוא לא קיבל אישור לגור במדבר, כי הוא צריך להוכיח את עם ישראל. אבל אפילו הנביא, הוא מושפע על ידי זה. זה למדנו מן הסוגיה של אישה סוטה. למה פרשת נזיר זה על יד פרשת סוטה? שאם אדם רואה סוטה בניבולה, שיקבל עליו נזירות. מה הוא אשם? אדם מקבל נזירות, זה צדיקים עליונים. אז בגלל שאישה אחת היא אישה סוטה, אז הוא יש לו בעיה שהוא אדם קדוש ועליון? תשובה, כן. גם הוא נדבק על ידי החיידקים. כמו שאדם הוא חולה, הוא ממלא כל האוויר חיידקים, וכולם סופגים. וגם פה, אדם הוא חולה, חולה במובן הרוחני, אז הוא ממלא חיידקים רוחניים, את הכל. אז אנשים ירא שמיים לא מודעים, שזה בגדים לא צנועים, זה התנהגות לא צנועה, וכן הלאה וכן הלאה.
ומתבלבלים. יש אומרים כל מיני סברות מוזרות. אסור לגלות חיבה כלפי אשתו כשזה מתוך תשוקה. אבל אם זה לא מתוך תשוקה, מותר. אז בשביל מה הוא מגלה חיבה אם זה לא מתוך תשוקה? סתם? יש לו זמן פנוי? מה ההבדל בין חיבה ותשוקה? זה אותו דבר, הוא אוהב את אשתו, הוא מגלה חיבה. בית הסוגיה במקור, זה בכלל לא עניין של תשוקה. הסוגיה במקור, זה להסתכל, יש לה איזה לכלוך לא יודע בשיער. אז היא לא רואה, אין לה ראי. אז הוא מסתכל ולא מוציא את הלכלוך. כאילו יש לה, אני יודע, לכלוך בעין. אתה יכול להוציא לכלוך בעין? כן, וזה. מה זה שייך פה תשוקה? לעיין ברשי. זה הלשון שמובא בגמרא, בשולחן ערוך, בקיצור שולחן ערוך. זה בכלל לא... אבל כמובן, אישה שאתה אכלת, ואז יש לך קצת לכלוך פה בזקן. אז אשתך אומרת, יש לך לכלוך בזקן, תוריד לך. בסדר. גם זה אסור ברבים. אבל יש את חברו, הוא יוריד, אשתו של חברו, תוריד לו אישור לכלוך בזקן? ודאי שלא. לכן, גם זה, להוריד לכלוך בזקן, לא עושים ברבים. תגיד לו, יש לך לכלוך בזקן, בסדר. אז הוא עושה ככה, לא ירד, לא ירד, ירד, בסדר, נגמר. נוצר בשביל זה, שתתחיל לטפל לו בזקן. לכן, ידוע מה שכתוב מסילת ישרים, כל כולה צריכה בדיקה. אם היא כולה טובה, בבקשה, למה לא? טוב מאוד, אבל תבדוק היטב, כי היצר הרע הוא תופס את האדם וטוען שזה מותר. לכן כל, במיוחד בענייני צניעות, שזה יצר מאוד מאוד חזק, היצר הזה. קל וחומר שצריך צניעות וצריך זהירות ועוד זהירות ועוד זהירות. הרי אפילו לא רק בין איש לאשתו, אלא אפילו בהמות. אפילו בהמות לא צריך להסתכל כאשר הן מזדקקות זו לזו. אפילו בהמות. והרמב״ם מסביר במורה נבוכים עוד יותר. ככה הוא מסביר איסור כליים. כלאי בהמות. למה תורה אסרה איסור כליים? מה אכפת לך? מה אכפת לך שהחמור יתחתן עם סוס ויצא פרד? כי הוא יהיה עסוק בזה. אם זה חמור מתחתן עם חמור, חמורה, עם אתון, וסוס עם סוסה, הם לא צריכים את בעל הבית. אבל אם הם לא מאותו מין, הוא צריך לטפל בזה. ולכן התורה אסרה בגלל זה. והוא מחמיר עוד יותר. הוא אומר, גם התורה אסרה בגלל זה, לא תחוש בשור וחמור יחדיו. כי אם הם שחורשים יחדיו, בסוף תבוא להרכיב. כליים מהם, ואתה מסתכל, וזה מעורר מחשבות. לכן, כיוון שהיצר הזה הוא חזק, אז זה מבלבל את האנשים. היה אדמו"ר אחד, שכחתי מי. החסידים היו עוקבים אחריו. בכל חומרה שהוא החמיר, החמירו. אבל בשביל זה לא שייך להם. אז הוא כותב, הפסקתי להחמיר כל החומרות. אחר כך הוא כתב חוץ מדבר אחד. צניעות, אני מחמיר כל החומרות שבעולם. ולא אכפת לי מה יקרה להן. כי זה אי אפשר לוותר. על כל פנים, פה המצב לא עומד
בצניעות להחמיר כל החומרות שבעולם, אלא לעמוד על עיקר הדין. כיוון שאנשים לא יודעים את הדינים, אין להם כסף לקנות קיצור שולחן ערוך, אז הם חושבים שהכל זה חומרות. זה לא חומרות. פעם כתבתי, אמרתי ככה כתוב בקיצור שולחן ערוך. אז אחד אמר, נכון, זה כתוב בקיצור שולחן ערוך, אבל זה לא כתוב כדי לעשות. זה מעניין. זה הגדרה חדשה של ההלכה. זה בשביל השכלה. לא יודע בשביל מה. כן? אישה בהיריון. תראה, אם אין ברירה, אין ברירה לעזור לה למה, ללכת. תראה, אם אין ברירה, אין ברירה. זה גם אישה זרה, מעיקר הדין מותר. אבל אישה זרה, זה לא מציאותי. יש 1,000 נשים ברחוב. אז מה השאלות האלה? תמיד שואלים, אם אישה זרה נופלת ברחוב, אני יכול להרים אותה. אולי במקום לשאול שאלות כאלה, תלמד חומש רש"י. זה השאלות שמטרידות אותו. אפשר לחשוב שברחוב יש רק גברים. אם אין ברירה, אין ברירה. אז הוא יכול לעזור לה, וכולו. אבל גם זה המינימום של המינימום. כן, מי רוצה לשאול? אם איש עומד על יד אשתו, זה מותר. מותר לעמוד על יד אשתו. אבל, בצורה שאדם לא עומד על יד אישה אחרת שהיא לא אשתו. אז אישה באה לדבר איתך, ומותר לה לדבר עם המורה של הילד. אבל השאלה איך? איך עומדים? איך? וכולו. אז מה שאסור בין איש ואישה אחרת, לא עושים ברבים בין איש לאשתו. לפעמים אפילו שואלים, האם מותר כלפי הילדים? האם מותר לאיש ואשתו להתנשק מול הילדים? מול הילדים מותר. עד שזה מביך אותם. אם זה מביך את הילדים, עזוב, מול הילדים. למה זה מביך? אני לא יודע. זה מביך אותם. אז אל תעשה את זה מול הילדים. זה הצניעות, אומר המהר"ל. בספר כבוד עולם, נתיב הצניעות, זה מה שנקרא הפנמה. שיש דברים שאדם שומר בפנים ולא עושה מזה תצוגה. זה גם קשור לזה שאנשים פותחים את ליבם, בלה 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 בלה. אל תפתח את ליבך ברבים, אלא בחבר שלך, אשתך, אבל לא ברבים. אני זוכר מלחמת ששת יום הכיפורים, ראיינו את ראש הממשלה גברת גולדה מאיר. טוב, רעיון קשה, שתי וערב. בסוף שאל אותה המראיין, ומה את הרגשת באופן אישי? היא אמרה, מה שהרגשתי באופן אישי, זה אישי. כל הכבוד לה. סוף סוף אדם נורמלי. יש דברים אישיים. דברים אישיים אתה לא צריך לפרסם ברבים. למה אתה הולך עם בגדים? למה אתה מסתיר את הגוף שברא ריבונו של עולם? לך, לך. ודאי ברא ריבונו של עולם, אבל זה אישי. מה אתה צריך לדעת איך נראה הגוף שלי? הרב, כן. מותר להשתמש בלייזר כדי להוריד שערות שלא יפות שיש לי על החזה? תשובה, תקנה חולצה.
מה, אנשים צריכים, אתה צריך לעשות הצגות, יש לך שערות על החזה? תקנה חולצה. הוא לא חשב על הרעיון. זה יותר זול מאשר ניתוח לייזר. בכלל, מה זה בסלון? מה זה מעניין אנשים אחרים? תמונות של אשתו. מה זה מעניין אותם? מה הוא צריך להראות להם? בכלל, לא צריך להראות תמונות של נשים. לפעמים אין ברירה וזה וזה, אז אפשר תמונות לא בתקריב, באנגלית קלוז-אפ. בפינה, זו, זו. אבל תמונות תקריב. לא שמים תמונות תקריב של נשים. ודאי זה לא צנוע להסתכל. לפי שזה לא אישה, זה רק תמונה. אבל זה אותו דבר. גם אם היא עם כיסוי ראש. לא שמים תמונות תקריב. טוב, יש עוד שאלות? שזה? יש דברים שזה לפרושים, נכון. א', רואים את זה בלשון. יש להימנע, יש להיזהר, בעל נפש, תמיד בלשון של השולחן ערוך, הוא אפשר להכיר אם זה דין או חומרה. ב', אם השולחן ערוך החליט שאתה צריך להחמיר, אז הוא יודע מה שהוא מחליט. יש לו סיבות. אבל חומרות זה בשביל צדיקים. בסדר. יש חומרות שהן בשביל צדיקים, יש חומרות שהן בשביל כל אחד. בשולחן ערוך החליט שכל אחד צריך להחמיר בדבר הזה. נקודה. אז יש לו סיבות לדבר הזה. זה אומנם נדיר, הוא אפילו לא אומר לך שזה חומרה, אבל יש לו סיבות. מה יכולות להיות הסיבות? מה שאנחנו אומרים. אדם יש לו מחלה בקיצוניות א', אומר רמב״ם, תעבור לקיצוניות ב'. ובסוף אתה מגיע לאמצע. אבל אם אתה תלך על פי מה שאתה חושב, זה מדרון חלקלק. אז לפעמים השולחן ערוך הוא מחליט. כמו בתחומים האלה, בסימן רשמם, זה מלא חומרות. אבל באבן העזר, סימן כף ג', הוא לא מביא כל החומרות האלה. כי שם מדובר להציל את הנישואין. אז כדי להציל את הנישואין, שידעו נישואין בלי חומרות, מאשר יתגרשו עם חומרות. אז שם יש לו קולות בשולחן ערוך. להציל את הנישואין. ויש דוגמאות מתחומים אחרים. מה אדם צריך לקנות בגדים לאשתך? אתה חייב לקנות בגד לאשתך? כן. כמה בגדים? כל שנה בגד אחד. סמלה אחת בחורף. ומה יהיה בקיץ? עד הקיץ זה משופשף. אז זה דק. אז זה סמלת קיץ. ובחורף הבא, סמלת חורף, והסמרטוטים שלך. הסמלה משופשפת. תגידו, ככה אפשר לבנות נישואין? ככה אפשר להציל נישואין? כי לפעמים רבים על דברים כאלה. אבל כולנו מבינים שזה לא אידיאלי. אז בשולחן ערוך, כדי להציל נישואין, הוא מביא קולות. אבל בשביל המצב האידיאלי של החיים, זה לא ככה. לא כל מה שמותר, מותר. זה מעניין, אה? יכול להיות שזה מותר, אבל זה מגעיל. יכול להיות. יש כזה סיפור על רבי. ישב עם עוד רבים. אילו שאלה אם מותר עכשיו לעשות זה וזה. אמרו כולם, נפסק שמותר. אמר הרבי, וכל מה שמותר נעשה, אם כל מה שמותר נעשה,
איזה פנים יהיה לנו, איזה פונים יהיה לנו. אז השולחן ערוך, הוא תמיד רומז, אם זה דין או זה חומרה. רואים את זה בלשון. ואם הוא לא רוצה, והוא רוצה שתחמיר, יש לו סיבות לדבר הזה. כי הוא מפחד מהגרירה. במיוחד בתחום הזה, שהגרירה היא גדולה מאוד. מה? הרי זה מה שהרשי הזה מביא. יזור את עצמו מן היין, יזיר את עצמו מן היין, כי שכרות מביאה לניאוף. מה זה קשור? הכל קשור. לכן, לא לשתות יין. בסוף, מדרון חלקלק, זה מביא לניאוף. כן? האם מותר ל... מן הדין לא צריך לדבר עם קרובתו ברחוב, אבל כמו שאמרנו, כשזה יהיו הבעיות של הדור שלנו, יבוא המשיח והמשיחה, אשתו של המשיח. הם ודאי לא ידברו יחד ברחוב, אבל זה הם נוהגים להקל בדבר הזה. כן, כן. אם אתה חסיד גור, אל תדבר עם אשתך ברחוב. אבל אתה לא נראה חסיד גור. איזה גרביים. לא, אתה לא חסיד גור. הלוואי תהיה, נו. כן. גם יכול להיות. כינויי חיבה, זה גם, זה ככה לא מדברים. ברבים. זה דברים אישיים פרטיים. מותר לשבת עם אשתו במסעדה ולאכול לו. חייבים לאכול. חבל על הכסף, אבל אפשר. חבל על הכסף. לתת ידיים אחרי החופה זה שנוי במחלוקת הפוסקים. אם מותר או לא. אז אתם רואים, ויש אומרים שכן, זה דבר של מה וכך, לא כלו, זה מיוחד. וגם לתת לה טבעת. יד, טבעת, מה זה מסדר? בסדר. אבל זה מחלוקת אם לתת יד או לא. זה, לפעמים היה בזה הכרח, כי החתן וכלה, בושו אחד מהשני. הם לא בילו שעות בצניף במשך 5 שנים לפני החתונה. הם פה. הם מתביישים. הם התביישו. אז הרב היה לוקח את היד של החתן ודוחף בכוח ליד של הכלה. כדי לקרב. אנחנו לא עומדים במצב הזה. דוחף בכוח. תתבייש. טוב. הרהורים אצל אחרים. כן, זה גם טיעון ידוע. בימינו הכל מושחת, שום דבר כבר לא מעורר הרהורים. אפילו הוא מסתכל סרטי תועבה, הוא הסתכל כל כך הרבה, שזה כבר לא מעורר הרהורים, אז צריך להמציא עוד יותר תועבה, עוד יותר תועבה. אנחנו ועד רבה, אתם לא נורמליים. אתם, זה מעורר אצלכם הרהורי עבירה. כי אתם רואים, איך הם רואים, קוראים לזה?
באישה אובייקט מיני. אבל אנחנו, לא, זה לא מעורר הרהורים. כל הכבוד לנו. כן. מושחתים עד כדי כך, שזה כבר לא מספיק לעורר הרהורים. אביי, רבה, בעל הדין, אלמנתו של אביי, וטבע מזונות. והיא אמרה, שהוא, במזונות צריך גם שתאכל כוס יין. היא אמרה, כי בעלי היה נותן לי כוס יין כזה. הרימה את היד, נפל השרבול, רבה ראה את זה, רץ הביתה אל אשתו, וקיים יחסי אישות עם אשתו. איזה רגיש! לא. ככה צריך להיות. שאפילו הדבר הזה, היא לא עושה בכוונה. היא עושה הכוס, היא נפל. ואפילו זה. נו, הוא רגיש, הוא לא נורמלי. אנחנו נורמלים, אנחנו רואים דברים כאלה ולא מתרגשים. כי אתם לא נורמליים. אז ככה אפשר הכל לבטל. אבל כבר כתוב בגמרא קידושין, ראה אף על פי שלא הרהר, הרהר אף על פי שלא ראה. כלומר, שני הדברים האלה אסורים וגורמים טומאה, וגורמים קישוי, וגורמים קרי, גם אם אדם מודע או לא מודע. קידושין, ראה אף על פי שלא הרהר, הרהר אף על פי שלא ראה. מכירים אותך. לא, אותך. מה? לא משנה. רואים שגם אם הוא לא הרהר, ראה זה כבר בעיה. ובספר מסילת ישרים, השלם, סדר הוויכוח. הוא מביא לגבי מידת הזהירות. דבר שלא נמצא בספר מסילת ישרים. את הסוגיה הזאת של עבודה זרה, שראייה מביאה להרהורים מודעים או לא מודעים, טומאה, לא טומאה. הוא אומר, אל תזלזל בהדרכות שנותנים לך. אתה לא יודע איזה השפעה לא מודעת זה משפיע על האדם. לכן הוא מביא את הסוגיה משם. לפעמים יש תוספות בסדר הוויכוח. כן. לא תטור של בבכם עיניכם, זה גם איש גם אישה. אין בזה שום הבדל. יש דברים שיש הבדלים, כמו נשמרתם, בזה יש הבדלים. אבל לא תטור, אין הבדלים. גם אישה היא צריכה ראש טהור ונקי. זה א', ב', אם זה תמונה אסורה, היא אסורה. היא אסורה במהותה. אז גם אישה לא צריכה להסתכל. נכון. האם אפשר לתת תיאטרון מעורב? השחקנים מעורבים. ודאי, אסור לך להסתכל על אישה. לא, אני לא הולך, רק אשתי. אבל זה מופע אסור. לא יכול ללכת לדבר אסור. אז צריך לדברים האלה, צריך, בוודאי אפשר להצטלם, צריך לשמוע תמונות לחתונה, תמונות של החתונה לחיים. אבל הצלם הוא מגזים. תחייך אליה ככה, תישען ככה, תחבק אותה ככה, וזה זה ככה. לא יודע מה, נו. רוצה סתירה? הוא יגיד לי איך לחבק את אשתי? לחבק איך שאני רוצה. לא, זה בשביל המצלמה. עוד מילה, אני שובר לך את המצלמה.
יש סיפור על האיש שבשבת צילם את האנשים שיצאו מבית הכנסת. אנשים אמרו לו, בבקשה, בבקשה, אל תצלם, זה פוגע ברגשות. הוא מצלם, מצלם, בא אחד מחומם, לקח את המצלמה, שבר לו את המצלמה, תבע אותו לדין תורה. אצל הרב קוק, אמר הרב קוק, תראה, אם הוא היה שואל אותי, ודאי לא הייתי אומר לו לשמור את המצלמה, אבל הוא לא שאל אותי. אז אתה צריך להבין, כשאתה מתנהג בצורה מוגזמת, גם התגובה עלולה להיות מוגזמת. כמובן, אחר כך שאלו את הרב קוק, איפה זה כתוב? תמיד שואלים, לדעתי, איפה זה כתוב. הוא אמר, שמנו לולבים על הר הבית. יסור לטלטל. ואז אחר כך באו הצדוקים, שמו אבנים. אם היו באים תלמידי חכמים, עושים מוקצה, זה. מניין ראשון באו עמי הארץ, הזיזו כל האבנים, לא שאלו שאלות. אם היו שואלים, היו אומרים אסור, אבל לא שאלו שאלות. הוא אמר ככה זה. ארבע מינים נמשלו לארבע סוגי אנשים, וערבה נמשלה לעמי הארץ, וערבה חובטים, עם הארץ הוא חובט, הוא לא שואל שאלות. הולך שובר את המצלמה וכו'. טוב, אל תתחילו לשבור, אני לא אמרתי לכם לשבור מצלמה, כן? אמרתי, תשאלו אותי, אני אומר, לא לשבור. טוב, שאלה אחרונה. לא, כל הדברים האלה, תסתכל תמונות של הדורות הקדמונים. גם אצל הגויים. יש תמונות חתונה, אבל הם לא עומדים אחד מול השני ונמסים בחיוך. ודאי שהם מחייכים, הם שמחים להתחתן. ברור, אבל הם לא מגזימים. תבדוק, לפני שאתה מתחתן, תסתכן. תמונות של חתונות, ותראה איך הם. עכשיו יש כזה תשוקה לנראות. איך אתה נראה, לראות. צריך לראות בבית המקדש, לראות ולראות. אבל אתה עושה לראות, והצגה, אם רואים אותו. פעם הייתה אישה מסכנה, עלתה על הגג של מכון מאיר, ורצה לקפוץ. אז דיבר איתה רב דוב ביגון ורבנים, אל תתאבדי, אל תקפצי, טוב, בסוף ייסו, וכה הייתה כל התקשורת וצילמו, טוב, בסוף ירדה וזה. אמרו, למה עשית את זה? רציתי פעם אחת להיות בטלוויזיה. סיפור אמיתי. נלחיצה את כל המערכת שם. טוב.